הזמנתי לתוכנית כי הרגשתי שאני רוצה לעשות איזושהי קפיצת מדרגה שתוכל לקחת אותי למקום אחר. רציתי להרחיב את האופקים שלי ולהבין מה עוד חסר לי כדי להביא את עצמי ואת העסק שלי לשלב הבא. הסיבה שנרשמתי לתוכנית היא בעצם לעשות את הקפיצת מדרגה הבאה שלי. אני גם רוצה. אני רוצה את זה. אני רוצה להיות ככה. אני רוצה להרגיש ככה. אני רוצה להצליח ככה. זאת באמת הייתה השנה העסקית הכי טובה שלי. אני הגדלתי את המחירות שלי באזור ה-30-40% השנה. הצלחתי להגדיל את העסק, את החלק של העסק העצמאי שלי, בכמה רמות. זאת אומרת, ההכנסות גדלו בצורה מאוד משמעותית, באלפי אחוזים. עד כדי כך, הרווחתי קרוב ל-300,000 שקל יותר ממה שהרווחתי בשנה שעברה. ביחס לשנה שעברה, הצלחתי להגדיל את ההכנסות שלי פי 4. אני מאוד מדויקת ומאוד יודעת לאן אני רוצה. היום אני הקפטן שמנווט את הספינה של החיים שלי, ופחות כזה בזרימה שלאן שהרוח לוקחת אותי אני הולכת. באתי בשביל דבר אחד וגיליתי עולם שלם. אני הגעתי כשהייתי יותר במקומות של התפתחות וצמיחה וסדנאות והרצאות וכולי, ופה לקחתי באמת את המקום של להתחיל לפרוט את זה לתוכנית ולעשות. יש לי עסק שהוא פועל, והוא אמנם בראשית הדרך, אבל הוא עומד על הרגליים. היה איזשהו בסיס מאוד ברור, ספר חשוב להתאשר שאיתו עבדנו ולאורו התקדמנו. שיהיו שם כל מיני משימות ומטלות שבאמת לקחו אותי למקומות אחרים. גם העבודה המאוד מאוד חזקה על התודעה, ולא רק על איך עושים את הדברים, זה ה-game changer. כל פגישה הרגשתי שהוא מחדד לי, אני באה מבולבלת ועם הדברים מאוד לא ברורים, והוא מחדד, יש לו שאלה אחת, ופתאום אתה מסדר לך את הדברים ככה. לצאת מאזור הנוחות. התוכנית הזאת באמת אפשרה לי לעשות איזושהי קפיצה ושיפט למקום חדש. זה לפעמים דברים שקצת מטלטלים אותך, בקטע הטוב של המילה, זה גורם לך ככה לשאול את עצמך שאלות יותר עמוקות, האם אתה נמצא במקום הנכון, האם אתה צריך לשנות משהו קטן או לא. קבוצה נתנה לי פרספקטיבה, שימשה לי מראה אישית ונתנה לי כלים שגרמו לי להיות בתנועה ולהתפתח. וברגע שיש לך קבוצה של אנשים מאוד מאוד דומיננטיים ומשמעותיים מסביבך, זה לוקח אותך למעלה. זה נותן לך את האפשרות להבין שאתה יכול לחלום ולהגיע הרבה יותר גבוה ממה שאתה חושב כרגע. אני חושבת שכל מי שרוצה לעשות תהליך שיקח אותו למקום אחר, חייב לידו. קבוצת כוח, שהיא תוכל לקרוא לגדולה שלו ולקחת אותו למקומות שהוא רוצה להיות שם. הייתה לנו קבוצה מדהימה, והיה אפשר לשתף בו את הכל. מרחב שהרגיש לי מאוד בטוח ומאוד פתוח. חשוב שיהיו לידך האנשים הנכונים שיתמכו בך בדרך, כי כל הזמן הקפיצות הן רק הולכות וגדלות. תהליכים מאוד מאוד חזקים, מאוד מאוד עוצמתיים, גם במאסטר מיינד, זה באמת מקום של להתחבר לפחדים שעוצרים אותי בחיים, לשחרר אמונות מגבילות. התחלתי עם המון מוטיבציה ואנרגיה, ואז הבנתי שהתוכנית לוקחת אותי למקומות ששם, באזורים שלא כל כך נוח לי. הנטייה הטבעית הייתה הראשונה לוותר, אבל ברגע שהחלטתי לשים את עצמי לתוכנית, מחודש לחודש, הרגשתי שאני מתחילה לבנות את העמוד שדרה הכל כך יציב שיש בתוכי, ואני מסיימת אותה היום, אני יכולה להגיד, בן אדם אחר לגמרי, מאיך שהתחלתי אותה. ובכלל, עבודה פנימית מאוד מאוד נרחבת, הראה נותן המון המון כלים יעילים לעבודה הזו, ויצירתיים ומקוריים, שאני לא נחשפתי בשום מקום לכלים מהסוג שלו. כל פעם להבין מה אני רוצה, איפה אני רוצה להיות, איזה בן אדם אני רוצה להיות, לאן אני רוצה להגיע. ערן בשבילי הוא מאגר ידע עמוק ורחב. ערן הוא קודם כל walk the talk. אני חיפשתי מישהו שהוא קודם כל
עשה את הדברים שאני רוצה להשיג. הראינו צומת, צומת להרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד תובנות ויכולות שיכולים באמת להקפיץ אתכם במהלך הדרך לעצמות שלכם. ערן הוא בן אדם עם המון המון ידע, הוא בן אדם אותנטי, אמיתי, שמלא תובנות, עם תודעה מאוד רחבה, שאפשר ללמוד ממנו אין סוף דברים. אף אחד לא יכול להתחרות עם ערן בלהיות ערן, עם האיכויות שהוא מביא. עם האכלה שלו, עם הסובלנות, עם הדיוק. כנסו למים, כנסו לתוך התוכנית ותכירו את עצמכם יותר. מי שבתחילת דרכו העסקית או מישהו שהוא מרגיש שהוא תקוע איפשהו בעסק, תוכנית כזאת היא מאוד יכולה להטיב איתו. לקחת את האומץ ולקפוץ למים, למרות שזה קצת מפחיד. יאללה, תרשמו ותעשו את זה, כיוון החיים הם אלה עוברים. אז עדיף שהם יעברו בעשייה, בכיף. ולא בחשיבה, אולי אני אעשה מתישהו. אני מאוד ממליץ על התכונית של ערן. באמת, אמנם מדובר פה בהשקעה, אבל זו השקעה שחוזרת. באמת, אפשר לראות את זה בצורה משמעותית. אני הצלחתי בשנה האחרונה להפיק דברים שהרבה מאוד שנים חיכיתי וחששתי, אבל לא עשיתי. ועכשיו בסוף השנה אני באמת מסתכל ואומר, וואו, היה שווה. תודה ערן וויקי שיצרתם את המרחב הזה. כל מי שמחויב לעצמו, רוצה ללכת עם הלב שלו, תבדקו מה יהיה הכי מדויק. אולי ערן יכול לתת לכם מענה, ושיהיה לכם בכל אופן בהצלחה.